שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון ב-Hebrew the easy way. אני לא יודע אם אתם שומעים את הרוח, אבל יש פה המון רוח. אני הולך בירושלים. פה זה ירושלים, אני נמצא עכשיו בירושלים. פה זו תחנת הרכבת הדוידקה. הנה הרכבת, וזאת התחנה. תחנת רכבת. זאת התחנת רכבת, ואני עכשיו הולך ליד התחנת רכבת בירושלים. ליד. התחנת רכבת היא לידי. יש לידי גם עמוד. זה עמוד. זה פנס. אתם רואים זה פנס. הפנס הזה גם לידי. פה לידי. יש פה גם חתולה. יש לידי גם חתולה. יש לידי גם את הפסי רכבת. זה נקרא פסי רכבת. יש לידי גם עץ. יש לידי המון דברים. בירושלים. עכשיו אנחנו הולכים בירושלים. אתם הולכים איתי. הנה עכשיו אולי אתם שומעים את הרוח. יש רוח חזקה. יש רוח חזקה בגלל שעכשיו חורף. למרות שיש שמש, אתם רואים פה את השמש? יש שמש בשמיים, זה השמיים, פה השמש. יש שמש, אבל חורף. מה זה חורף? יש 400 שנה. חורף, קיץ, סתיו ואביב. עכשיו אנחנו בחורף. מה זה חורף? בחורף יורד גשם בדרך כלל וקר. אתם רואים כולם עם מעילים. כולם מסביבי עם מעילים. מעיל או ז'קט. זה נקרא ז'קט. למה? כי קר. למרות שיש שמש. יש שמש, אבל קר. כי עכשיו חורף. בחורף קר. בקיץ חם. בגלל השמש. עכשיו יש שמש, אבל חלשה. היא לא חזקה, היא חלשה. בגלל שעכשיו חורף. אז בקיץ חם, יש שמש חזקה. בדרך כלל הולכים לים. ים זה מקום שיש בו המון מים. והוא כחול, מים כחולים כמו השמיים. זה ים. הולכים לים כי חם. אביב. באביב הכל פורח. יש המון פרחים. באביב הכל פורח. וזה ממש מגיע לפני הקיץ עם השמש החזקה. אז זה אביב. בסתיו העלים נושרים. הם נופלים לרצפה. זה מה שקורה בסתיו, הכל נופל. תראו, הנה אוטובוס. יש פה אוטובוס לידי. הכביש לידי. אז יש פה אוטובוס, אופנוע וכל מיני מכוניות. הנה משאית ועוד מכוניות שנוסעות. הכביש נמצא לידי. אוקיי. אולי עכשיו שוב פעם אתם שומעים את הרוח. אתם יכולים גם לראות שהרוח מעיפה את העלים.
היא מזיזה אותם. הנה הרכבת נוסעת לידי. אני עכשיו ממש חוזר לתחנה. לתחנת הרכבת. תחנת הרכבת. אז עכשיו, לפני שאני אומר להתראות, אני רוצה להגיד כל הכבוד. כל הכבוד למי? כל הכבוד למי שהגיב בפוסט. אני עכשיו לא מול הפוסט, אז אני לא רואה. אני רק רוצה להגיד כל הכבוד לכל מי שהגיב. זה ממש עוזר. זה עוזר לערוץ. זה ממש עוזר לערוץ. ותודה רבה. תודה רבה כמובן גם לאפריל הרקנס, שתומכת בערוץ ועוזרת לנו. זה כמובן עכשיו תראו את קיר התהילה. ותודה רבה לאפריל הרקנס. להתראות, תראה בסרטון הבא.